אנחנו בפרק ו', נכון? דברים מתקדמים מהר. איש ואישה. כן, מה פירוש איש ואישה? זה מושגים שמופיעים בתנ״ך הרבה, ביחס לאלוהות גם. אז בואו נראה, שני שמות הונחו תחילה לגבר ולאישה. כן, כיוון שהוא כותב בערבית, אז זה יוצא, שתרגום לכאורה כפול. ואחר כך הושאלו לכל זכר ונקבה, משאר מיני בעלי החיים, אמר, מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. כאילו אמר, זכר ונקבה. טוב, האמת היא שצריך לשים לב שם בפרשה, פרשת נוח, אז בהתחלה יש הרי שני סיפורים של הכניסה אל הטבע. יש סיפור שבו הקדוש ברוך הוא מופיע בשם אלוהים, והסיפור השני שבו הוא מופיע בשם הוויה, י' כ' ו' כ', והתוכן הוא קצת שונה, כשזה אלוהים כתוב זכר ונקבה, כשכתוב שם הוויה, כתוב איש ואשתו. גם המספרים משתנים, משתיים לשבע. כלומר, הסיפור הראשון הוא הסיפור על דרך הטבע, והסיפור השני על דרך המוסר. בעולם המוסרי, הקשר בין זכר לנקבה הוא לא קשר טכני-ביולוגי, אלא הוא קשר של איש ואישה, של אישות. ואילו אצל בעלי חיים מדובר רק על פעולה טכנית-ביולוגית. אז כשהכתוב רוצה להעלות את המדרגה של הסיפור לרמה מוסרית, משתמש בביטוי איש ואשתו. זה הרמב״ם לא אומר, אבל זה מתחייב מהפסוקים, כן. בפרשת נוח. כן, אבל איפה זה אלוקים? אלוהים זה בטבעי, זכר ונקבה, ויוד כבב במוסרי, איש ואישה. ואחר כך, אני מכן, יש משמעות שנייה, כן? בהתחלה איש ואישה האנושיים, אחר כך איש ואישה הבהמיים, ואחר כך הושאל שם אישה לכל דבר מתוקן, משון, כן, משון הכנה, ומעוטד להיות מקביל לדבר אחר. אמר, חמש היריעות תהיינה חוברות, אישה אל אחותה. אם כן, שמה ודאי שהלולאות הם לא נשים. מה? זה לא בני אדם ואפילו לא בעלי חיים, זה לולאות. כן? אז מה זה אישה אל אחותה? מי שמכוון כנגד השני, מעוטד לקבל השני. הנה נתבהר לך, כי גם אחות ואח נאמרים בשיתוף על דרך, על דרך ההשאלה כמו איש ואישה. אז מה יוצא לנו כאן? שהמושג אישה הוא מכוון כלפי החומר בעצם, כלפי כל מה שמעוטד לקבל תוכן. מה שמעוטד לקבל תוכן נקרא אישה, ובפילוסופיה הכוונה לחומר מול הצורה. כן? חומר, צריך להבין, זאת לא המילה שבה אנחנו משתמשים היום. היום כשאנחנו אומרים חומר, מתכוונים לגשמיות, נכון? אומרים חומרי, חומרי זה גשמי. אבל בשפה של הפילוסופיה, המילה חומר זה מה שמקבל. ועד רבה, לחומר אין צורה, הוא לא מורגש. כן? כלומר, אי אפשר לחוש את החומר בחושים. רק אחרי שחלה בו הצורה, הוא נהיה גוף, ואז אפשר לחוש אותו בחושים. כן? זה מילה שמבלבלת בגלל השימוש שאנחנו עושים בה בעברית של ימינו. שבוע טוב כבוד הרב. א', הרמב״ם מגיע להשגת השם על דרך השלילה, אך גם פה יש אינסוף פרמטרים לשלול עד האינסוף, עד מתי? זה יתברר בסביבות פרק נ"ה, משהו באזור הזה. האם הרמב״ם חלק על המקובלים בכך שלשיטתו הספירות בקבלה הן צמצום הופעת השם? לא, זה אתה מדבר על מה שראינו בשיעור הקודם, שהרמב״ם חלק על המקובלים לגבי אופן ידיעת השם, שהמקובלים אומרים שהדרך לדעת את השם זה דרך מה שהם מכנים הספירות, ואילו הרמב״ם אומר שזה חבל לעבוד את השם דרך הספירות, כי זאת מדרגה נמוכה של הופעה, בעוד שהרמב״ם רוצה שנשיג את האלוהות עצמה, והדרך להשיג את האלוהות עצמה לדעת הרמב״ם, בידיעה חיובית, זה על ידי השלילה האינטלקטואלית. בסדר? בואו נחזור כן לפרק שלנו. כן, אמרנו איש ואישה, מה שמקבל תוכן ייקרא אישה. עכשיו, זה מכוון לכל ספר משלי, אשת חיל ואישה מנאפת, כל הדברים האלה, מדובר שם על החומר כאשר חלה בו הצורה, שהיא האופן לדעת את האלוהות, כי הצורה האנושית זה השכל, לפי מה שלמדנו בפרק הראשון, וגם יש האישה המנותקת מן הדעת,
ואז היא יוצא נטייה אל החושים, הנטייה היתרה, ואז האדם נופל ממדרגתו. כן, בקיצור, המושגים פה ברורים, ואנחנו יכולים בזאת לדלג לעבר, לדלג לעבר פרק ז'. כן, בבקשה. למה אי אפשר לתפוש את החומר רק על ידי הצורה? למה אי אפשר? מה זה חומר בעצם? מה זה חומר בפילוסופיה? למה הם מתכוונים כשהם אומרים את המילה חומר? בסדר? אני אסביר למה הכוונה. הפילוסופים שמו לב שיש בעולם מה שנקרא עצמים. עצמים. מה זה עצמים? למשל, חתול זה עצם. גם סוס זה עצם, גם הר, גם שמש, גם ירח, גם אדם, גם מלאכים. אלה הם עצמים. בסדר? עכשיו, שמו לב שבכל העצמים יש מרכיב קבוע ויש מרכיב משתנה. ראו למשל, שאם אתה לוקח חתיכת עץ, אתה יכול לשרוף אותה. ואז אתה רואה, כשאתה שורף את העץ, שמצד אחד יש אש שיוצאת, מצד שני אתה רואה גם אדים, האשן, אתה רואה גם שנשאר אפר, ואתה רואה גם שזה עשה קצת אוויר, כן? כלומר, זה משהו נבקע שם. אז הם אמרו, אם כך, החתיכה הזאת, שחשבתי אותה שהיא חתיכה פשוטה, היא מורכבת מארבעה חומרים, אש, מים, רוח ואפר, בפרופורציה מסוימת. אחר כך הם שמו לב... ארמה. כן, אש, רוח, מים ואפר, ראשי תיבות, ארמה. עכשיו, הם גם ראו עוד דבר, הם ראו שחומרים, כלומר שעצמים הופכים לעצמים. כלומר, העץ הופך להיות עצם, או של... הופך להיות... מה? העץ הופך להיות ארבעה עצמים. אבל ארבעה עצמים האלה, אם אני מרכיב אותם אחרת, הם הופכים להיות בן אדם פתאום. נכון? כן או לא? לא. מה לא? אז למה אתה לא עוצר אותי? אני ראיתי בפנים שלך שבשלב הזה לא הבנת. ברגע שאתה לא מבין, אתה חייב לשאול. כי אם לא, זה סתם בזבוז זמן שלי. אני אומר, הם ראו שארבעה עצמים האלה, אש, מים, רוח ואפר, אם מרכיבים אותם בצורה חדשה, במקום להיות עץ, הם הופכים להיות בן אדם. אז כאן ברור? כן. יפה, אתה רואה? עכשיו, אם כן הם אמרו, יש בה עצמים, יש גורם משתנה, ויש גורם קבוע. בסדר? אתה איתי? הם אמרו, אם דבר הופך לדבר, אז מצד אחד הוא השתנה, יש מכן גורם משתנה. מצד שני, הוא הפך להיות הדבר האחר, אז יש גורם קבוע. אני אומר למשל, המים, השקטתי בהם עץ, הם הפכו להיות עץ. אז זה כבר לא המים, אבל זה המים שהפכו להיות עץ. נכון? אם כן, יש גורם קבוע שלא משתנה, בתוך המשתנה, נכון? לא נעלמו, נכון. כמין חוק שימור כזה של העצמים, בסדר? אז הם חיפשו, אם כן, אמרו שכל דבר במציאות מורכב משני חלקים. יש גורם שהוא קבוע, בלתי משתנה, ויש גורם משתנה. עד כאן ברור? בסדר. הגורם המשתנה שנותן ייחודיות לכל עצם ועצם, הם קראו לו צורה. בסדר? עכשיו אם כן, זה המשתנה. כן? הצורה, זה הביטוי פושט צורה ולובש צורה. פושט צורה ולובש צורה. אז אם כן, הדבר הייחודי קראו לו צורה. למשל, מהי צורת האדם? כשאני שואל מה צורת האדם, כוונה מה עושה את האדם לאדם. בסדר? הם אמרו, השכל. כן, כלומר, אם לא היה שכל, לא היה אדם. אז האדם, צורת האדם זה השכל. אבל זה שיש לאדם יכולת לרוץ, גם לנמרים יש יכולת לרוץ. אז זה לא מיוחד לאדם, זה לא הצורה של האדם, זה הצורה של בעלי חיים. יש אדם שפושט צורה ולובש צורה, נגיד אם יש לו שכל, זה עוד סיפור אחר, טוב, זה מיוחד לדעת, אבל למשל, סכין. הסכין יש לה צורה, מהי צורת הסכין? מה עושה את הסכין בסכין? זה שזה עשוי מברזל? לא. כי יש סכין שעשוי המעץ. אז מה עושה את הסכין בסכין? החידוד. אז החידוד זה צורת הסכין. עד כאן מובן? עכשיו, הגורם הבלתי משתנה, עד כאן זה לגבי הצורה. הגורם הבלתי משתנה, קראו לו הפילוסופים חומר. ברור? בהגדרה לחומר אין צורה. נכון. כי אם הוא היה צורה, אז הוא היה צורה, לא היה חומר. יוצא שהחומר זה מושג בלתי נתפס, אפשר לומר.
נכון? כי אני לא יכול לתפוס דבר, אלא אם כן הוא מורכב משני החלקים, חומר וצורה. אם אני מפשיט את הצורה לגמרי, יש לי משהו מופשט. ואת החומר לגמרי, יש לי גם כן משהו מופשט. כלומר, המציאות המוחשית, לפי הפילוסופים, היא הרכבה של חומר וצורה. החומר זה הקבוע והצורה זה המשתנה. נכון, שניהם דברים מופשטים. בסדר? זה בעצם פיקציה אינטלקטואלית, זה בלא שבאמת יש חומר, באמת יש צורה, אלא השכל כאילו מבחין בין חומר לצורה, אבל לעולם לא תמצא חומר ללא צורה, ולעולם לא תמצא צורה ללא חומר. הם תמיד ביחד. אבל השכל עושה את ההבחנה הזאת. זה נקרא חומר וצורה. לכן החומר הוא בלתי מוחשי. ברור? לכן אבל מה מיוחד לחומר? החומר מעוטד לקבל את הצורה. יש הכנה בחומר, יש איזה משהו, איזה סובסטרט כזה, איזה מין תשתית, שמאפשרת לחומר לקבל צורות. עד כאן מובן? לכן, כל דבר המעוטד לקבל דבר אחר, ייקרא חומר, או, בשפה של הרמב״ם, אישה. בסדר? אז טוב ששאלת, ככה זה מברר את הדברים. כן, בבקשה, אדוני. המלאכים לא מעין צורה ולא חומר? נכון. יש עוד נקודה שלא רציתי להזכיר כדי לא לבלבל, שיש גם מושג של צורה מופשטת לגמרי, שזה המלאכים, אבל לא ניכנס לכאן. עכשיו, בשיעור שעבר, שאלתי, והרב לא ענה, שיש הבדל בין הרמב״ם למקובלים, שהוא לאינסוף והם לספירות. יוצא שהמקובל עובד לספירות כביקורתו של הרב יחיה קפח באגורותיו, אגורותיו כנראה, לרב קוק. טוב, זה באמת נושא רחב. השאלה אם אנחנו צריכים עכשיו גם לעסוק בשיטתם של המקובלים. כי אנחנו עסוקים כבר בשיטתו של הרמב״ם וזה מספיק מסבך אותנו. האם אני צריך גם לתת עכשיו התייחסות לשיטתם של המקובלים? לא נגמור. כי אני יודע מה יקרה. אם אני אתחיל להתייחס לשיטה של המקובלים, יהיו עוד 10 שאלות על השיטה של המקובלים, ואז זה יפור להיות שיעור בקבלה. ואז, מה יהיה עם המורה נבוכים? אז לצערי הרב, למרות החשק הרב שלי לענות לשאלתך, אני כעת לא יכול להתייחס לזה. אבל נאמר כך, הרמב״ם סובר שדעת אלוהים זה לאינסוף. כלומר, צריך לדעת את השם. איך אפשר לדעת את השם? אומר הרמב״ם, על ידי השכל. ומהי הפעולה שהשכל צריך לעשות? אומר הרמב״ם, השלילה. ככל שאנחנו שוללים יותר באלוהות, כך אנחנו יותר קרובים לידיעתה. בסדר? זה השיטה של הרמב״ם. מה שיש להקשות מזה על המקובלים, והרב יחיא קפח וכו', באגרותיו או אגרותיו לרב קוק, זה נשאיר לפעם אחרת, ואני מבקש ממך מחילה. אבל פשוט אי אפשר ככה. כן. איך אפשר לשלול את האלוקות של השם? מה? איך אפשר לשלול את האלוקות של השם? לשלול, זה הכוונה לשלול כל תואר, כל הגדרה. לשלול כל הגדרה, זה הכוונה. לשלול כל הגדרה צריך להגדיר את ההגדרה. צריך לדעת מה אתה שולל. כן, בדיוק. מה אתה שולל, וזה בשביל זה יש כל החלק הראשון שדן בדברים האלה. טוב. פרק זין. כן, אולי אני אזכיר בהקשר הזה קצת. יש לרבי אברהם בן הגרא. בן הגרא, בנו של הגאון מבילנה. רבנו אברהם בן הגרא. הוא כתב פירוש על התפילה, על סידור התפילה, מודפס בסוף המהדורות הקדומות של נפש החיים. אתם יודעים, המהדורות בכתב רש"י, אז שם יש בסוף, הדפיסו את הפירוש של רבי אברהם בן הגרא לתפילה. שם יש לו התייחסות למה שאומרים בברכת יוצר המאורות, המלך המרומם לבדו מאז, המשובח והמפואר והמתנשא ממות עולם. אז אם כן, אומר רבי אברהם בן הגרא, איך מדברים על הקדוש ברוך הוא? יש מאז ויש ממות עולם. המלך המרומם לבדו מאז. מה זה מאז? לפני הבריאה. אז מי רומם את הקדוש ברוך הוא לפני הבריאה? הוא עצמו. הוא מרומם לבדו מאז, לא אכפת לו מאף אחד. כן? טוב לו עם הטרנסנדנטליות שלו, עם הנבדלות שלו. אבל מאז ימות עולם, מאז שהקדוש ברוך הוא החליט שיהיה עולם, אז הוא משובח, הוא מפואר, הוא מתנשא. אומר רבי אברהם בן הגרא, הוא משובח על ידי הצדיקים, מפואר על ידי הבינונים, הוא מתנשא על ידי הרשעים. מסביר רבי אברהם בן הגרא, מה זה משובח? משובח מלשון משביח שעון גלים. מה זה משביח? שעון גלים?
עוצר. עוצר את השעון של הגלים. אז מה זה משביח? שהאדם עוצר את המחשבה. שולל. הצדיקים הם יודעים שהשבח היותר גדול של הקדוש ברוך הוא זה לא להגיד כלום. לאחד ומיה תהילה. לכן על ידי הצדיקים הוא משובח. אבל הבינונים הם זקוקים לכל מיני שבחים ופירות וכו' וכו'. הם מפארים. אז הוא מפואר על ידי הבינונים. והרשעים? על ידי שהקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים, הקדוש ברוך הוא מתנשא. אבל שימו לב שוב לביטוי, משובח על ידי הצדיקים. שהצדיקים מעדיפים את העבודה דרך השלילה מאשר דרך החיוב. טוב, כן. האם זה נכון שהגר"א אמר לא לעסוק במורה נבוכים? לא נכון. לא נכון. ואם זה היה נכון, אז הייתה לנו פה בעיה. מה אנחנו עושים בשיעור הזה? טוב. פרק ז'. מה זה? פרק ו' היה שני משפטים? לא, לא שני משפטים. פרק ו' היה 10 שורות. זה הרבה. כנגד 10 ספירות. אתם רואים שהרמב״ם, זה הוכחה שהרמב״ם מקובל. כן, ודאי. פרק, אתה יודע כמה פסוקים יש בתורה? 5,000 ומשהו. זה הכל. זה כלום. כמה? אתה רואה, אבל זה איכות. טוב, פרק ז'. ילוד. כן, שורש י' ל' ד'. העניין המובן ממילה זו ידוע, והיא ההולדה. וילדו לו בנים, איפה זה כתוב? ילדו לו בנים? כי תצא, נכון? וילדו לו בנים, האהובה והסנועה. ואחר כך הושאל לשון זה להמצאת הדברים הטבעיים. בטרם הרים יולדו. ברור שהקדוש ברוך הוא כדי להמציא את ההרים לא היה צריך להשתמש בעברי רבייה, אלא במאמרו ברש"י חכים, כן? בטרם הרים יולדו, כבר נבראו. והושאל גם לעניין הצמחת האדמה, מה שהיא מצמיחה. דימוי ללידה, כמו שכתוב, והולידה והיא צמיחה. כן? והולידה יש מפיק בה. נכון? כי כאשר, הפסוק זה, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושמה לא ישוב, כי מרווה את הארץ, והולידה והיא צמיחה. כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, זה תמיד ככה בהפטרה של תעניות, ושמה לא ישוב, כי מרווה את הארץ, והולידה והיא צמיחה. מה זה הוליד? אותה, כלומר גרם לה ללדת, והפרה את האדמה, והולידה והיא צמיחה, ונתן זרע לזורע ולחם לאוכל. כן יהיה דברי אשר יצא מפי, לא ישוב אליי ריקם, כי אם עשה את אשר חפצתי, והצליח אשר שלחתיו. יודע? אז והולידה והיא צמיחה. והושאל גם למאורעות הזמן. כאילו הם עניינים שנולדו. כמו שאתה אומר, כי לא תדע מה ילד יום. ברור שהיום, איך הוא מוליד. זה השאלה. זה לא ממש שהיום מוליד משהו. והושאל זה גם לחידושי המחשבות. ומה שמחייבים מן הסברות והשיטות, כמו שאמר, וילד שקר. כן, שקר, איך מולידים שקר? חושבים, נכון? חושבים, על ידי נולד השקר. ומזה נאמר, ובילדי נוכרים יספיקו. מה זה ילדי נוכרים? הרעיונות שבאים מן הגויים. שעם ישראל הולך אל הרעיונות של הגויים. בילדי נוכרים יספיקו. הולכים בהשקפותיהם. זה המשמעות. כמו שאמר יונתן בן עוזיאל, עליו השלום, בתרגומו, ובנימוסי עממיה אזלין. אז זאת אומרת, ילדי נוכרים, נימוסי עממיה. מה זה נימוס? מה זה המילה נימוס? חוק. נומוס, ביוונית. נומוס זה חוק. נימוסין, הכוונה חוקים.
ובנימוסי עממיה הזלין, כלומר, החוקים שהומצאו על ידי הגויים הם הולכים. בילדי נוכרים יספיקו. מה? מה הכוונה? מה שמחייבים עם הסברות והשלטות? כן. כן, אדם מחדש מחשבה חדשה, נכון? או למשל, מה שמתחייב מן הסברות והשיטות. כלומר, יש לאדם כבר מערך של מחשבות, הוא חושב א', ב', ג' וד', ומזה הוא עושה הרכבה, יוצא לו ה', נכון? אז זה גם כן נקרא ללדת. כלומר, או ללדת מחשבה חדשה, או מחשבה ממחשבה. יש פה הערה בצד, מי הוא המלאך לפי החלוקה לחומר וצורה? מלאך זה צורה מופשטת. אבל זה נושא שאמרתי שלא אזכיר אותו כדי לא לבלבל בשלב הזה, אבל יש גם מה שנקרא צורה מופשטת. כן, הלאה. והנה, לפי העניין הזה, מי שלימד אדם איזה דבר ואצל לו השקפה, כאילו ילד אותו האדם, יש ביטוי כזה, כל המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו. אז זה לא שהוא הוליד אותו ממש, אבל ילד אותו באיזושהי צורה. כן, יש ב... איך קוראים לזה? ב... יש אצל סוקרטס, כן, סוקרטס. סוקרטס, אביהם של הפילוסופים, הוא, אמא שלו הייתה מיילדת. אז הוא אמר על עצמו שאמו הייתה מיילדת גופים, והוא מיילד נפשות. איך הוא עושה את זה? היה לו שיטה שקראו לה מיוטיקה. מה זה מיוטיקה? הוא היה שואל, במקום ללמד את התלמידים, כן? הוא לא היה אומר, היום יש שיעור בנושא X, ואז הוא היה אומר את מה שיש לו להגיד. כל השיטה של סוקרטס הייתה לשאול שאלות את התלמידים. ועל ידי השאלות הפשוטות, כן? למשל אחד אומר, אני על כיסא, יושב על כיסא. אהה, אומר לו סוקרטס, תסביר לי מה זה לשבת, מה זה כיסא, מה זה אומר, וכו' וכו'. מתוך זה, התלמיד היה מגיע בסוף לאיזושהי תובנה. ואז הוא בעצם כאילו שסוקרטס יילד אותו. מה זה יילד אותו? הוציא אל הפועל את המחשבות שכבר היו בתוכו. זה די דומה למה שאומר כאן הרמב״ם גם כן. אגב, יש לשים לב להבדל מאוד גדול בנושא הזה בין הפילוסופיה לבין היהדות. אצל הפילוסופים, המיילד זה הרב. מי שנולד זה התלמיד. יוצא שהרב יש לו תפקיד, וואו, חשוב ביותר. הוא בעצם, בלעדיו אין תלמיד. כן? הרב מיילד את התלמיד. אז יש פה גאווה. ואיך יודעים על פילוסוף שהוא פילוסוף גדול? אומרים, אתה יודע כמה תלמידים יש לו? וואו, כל כך הרבה תלמידים, אבל הוא בטח גדול. בעם ישראל זה בדיוק הפוך. אדם גדול מוגדר בגדולתו לפי, אתה יודע אצל מי הוא למד? לכן הגדולים אצלנו נקראים תלמידי חכמים. הם תלמידים של חכמים שקדמו להם. יוצא שמי שגדול זה התלמיד. כי התלמיד מוציא אל הפועל את מה שעובר דרך הרב. כי הרי התורה היא לא של הרב. התורה באה לו בהתגלות, מן השמיים, מדור לדור. ולכן יוצא שהתלמיד הוא המיילדת של הרב. הפוך מאשר אצל סוקרטס. כתוב, ויאמר מלך מצרים אל המיילדות העבריות. המיילדות, איך כותבים? ה, מם, יוד, למד, דלת, תו. אין וו. המיילדות בלי וו. אותיות התלמיד. כלומר, התלמיד הוא המיילדת העברי. המיילדות העבריות. כלומר, בישראל המיילדות זה התלמידים. כי מה שנמצא ברב הוא לא שלו. כיוון שזה לא שלו, אין פה גאווה, יש פה ענווה. אז כאן מובן? לפי זה מובן משפט מאוד מעניין. משה קיבל תורה, מה המשך? אני לא הייתי כותב כזה דבר. איך היינו כותבים? מהשם. משה קיבל תורה מהשם. מה זה? מסיני. אומר המהר"ל, אי אפשר לקבל תורה מהשם. השם הוא למעלה למעלה מכל השגה. אתה לא יכול לקבל תורה ממנו, אבל אתה יכול לקבל תורה מסיני. סיני זו תכונה בנפש. מה התכונה בנפש של סיני? השפלות והענווה. אם יש לך שפלות והענווה, אז אתה יכול לקבל תורה. אז בעצם מה זה אומר? כדי לקבל את התורה, אתה צריך להיות קטן.
אם אתה גדול לא תקבל. למשל, הרב אשכנזי היה רגיל לומר, אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לעם ישראל, תצאו ממצרים, נא להגיע בבקשה להימלאיה. שם תקבלו תורה. מה זה היה אומר? זה היה אומר שהתורה היא בלתי נתפסת. זה כמו לטפס על האברסט. כמה אנשים כבר יכולים? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא, זה בסיני. סיני, מה עושים שם? מקבלים. אז דווקא הנמיכות היא היכולת לקבל. מובן? אז זה גם מה שהוא אומר כאן. ובעניין זה, ואצל, מפני שהוא בעל אותה השקפה, ובעניין זה נקראו תלמידי הנביאים, בני הנביאים. כן, מה זה בני הנביאים בתנך? זה ודאי לא הבנים הביולוגיים של הנביאים, אלא תלמידיהם, נקראים בנים. כמו שנבהר בשיתוף שמות בן. ולפי השאלה זו, נאמר באדם, ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו. מה זה ויולד בדמותו כצלמו? נכון? ויולד את שט. מה זה ויולד בדמותו כצלמו? הוא הוליד בתוך שט הבנה חדשה. כלומר, ששט היה גם תלמידו. וכבר קדם לך עניין צלם אדם ודמות מהם. נמצא שכל אותם בנים שקדמו לו, שקדמו לשט, לא הושגה להם הצורה האנושית באמת, אשר היא צלם האדם ודמותו האמור עליה בצלם אלוהים ובדמותו. אבל שט, כיוון שלימדו והבינו, והגיע לשלמות האנושית, נאמר בו, ויולד בדמותו כצלמו. כלומר, לפי הרמב״ם, היו ילדים ביולוגיים לאדם הראשון, אבל הם לא היו ברמה בכלל. אז אי אפשר להגיד שהוא הוליד אותם. ודאי לא בדמותו כצלמו. כן, כמו שם, ויולד בנים ובנות. אבל בדמותו כצלמו, זה היה רק שעת. אז מה הם היו? היו בני אדם, אבל כמו קופים. כן, כלומר, יש במדרש, כתוב שהם היו שדים. שמי שאדם הראשון הוליד לפני שעת היו שדים. מה זה שדים? זה אדם בלי שכל. ככה הרמב״ם מבין. לא השדים כמו באגדות של כל מיני יצורים ככה קופצניים, שאולי פתאום, אתם יודע, הכיסא פתאום, הרגל של הכיסא דורכת על הזנב של איזשהו שד, ואז הוא עושה אוי. כן? אלא אנשים חסרי שכל. אז אתם רוצים לראות שדים? זה לא כל כך מסובך. אני יכול גם להגיד לכם איפה להסתובב, תראו הרבה שדים. שדים יהודאים, שדים מאוחרית, יש כל מיני שדים. סך הכל אנשים בלי שכל. ברוך השם, בכיתה הזאת אין אפילו שד אחד. כי כולם פה חכמים. הלאה. אז זה מה שאומר, שויולד בדמותו כצלמו, הכוונה שלימדו. אגב, אם אני פה מעלה תיאוריה, יכול להיות שלרמב״ם יש פירוש אלגורי, אם כן, לכל שושלת הקדמונים שמוזכרת בתורה לפני המבול. שאדם הוליד את שט ושט את אנוש וכו' וכו', שזה לאו דווקא הולדה ביולוגית לפי זה. כן? אלא שזה לימד אותו. ואז פותר לנו כמה בעיות של כרונולוגיה. טוב. אבל שט, כיוון שלימדו והבינו והגיע לשלמותו, לשלמות האנושית, נאמר בו, ויולד בדמותו כצלמו. וכבר ידעת שכל מי שלא הושגה לו הצורה הזו אשר בארנו עניינה, שאינו אדם. זה חריף מאוד, שימו לב. כן? אתה חונן לאדם דעת. אין לך דעת, אתה לא בן אדם. חריף. אלא בעל חי בצורת אדם ותבניתו. אלא שיש לו יכולת למיני הנזקים והמצאת הרעות, מה שאין נשאר בעלי חיים. כי הרי, נגיד, נמר שאין לו דעת, אז הוא, מה הוא עושה? הוא טורף איילות. בשביל זה יש נמרים בעולם. כדי לטרוף איילות. למה יש איילות? כדי לטרוף אותם, כדי שיהיה מזון לנמרים. סך הכל זה נשאר במסגרת די מסודרת. כן, אם אתה לא במקרה מזדמן לג'ונגל או עושה שטויות, הנמר משאיר אותך בשקט. אבל בני אדם, ברגע שהם חוסרי שכל, אז הם לא מסתפקים בזה, הם עושים גם הרבה נזק. נזק עצום. כן? כי המחשבה והסברה שהייתה מעוטדת לו להשגת השלמות, אשר לא הושגה, משתמש בה במיני התחבולות
המביאות לרעות והמצאת הנזקים, וכאילו הוא דבר דומה לאדם וחיקויו, וכך היו ולדי אדם אשר קדמו לשת. ואמרו במדרש, כל אותם 130 שנה שהיה אדם נזוף בהן, היה מוליד רוחות, כלומר שדים. אז אגב, מעניין מאוד, תמיד אומרים שהרמב״ם לא מדבר על שדים. נכון? הנה הרמב״ם מדבר פה אותך על שדים. רק הוא מסביר לך מה זה שדים. שדים זה בני אדם, אבל חסרי שכל, אז מה הם עושים? הם מזיקים. וכאשר, ואני מבקש לא לראות בזה רמז פוליטי כלשהו, בבקשה, כן? מה הכוונה חסרי שכל? חסרי שכל, שהוא מטומטם. הוא חושב על מה ששקר שהוא אמת, ועל אמת שהוא שקר. הוא משתמש בכישרונות שלו כדי למצוא דרכים להזיק לזולתו. בסדר? זה נקרא חסר שכל. זה לא שהוא לא אינטלקטואל. הוא משתמש בזה, בכישרונות האלה, בצורה כל כך גרועה, שיוצא מזה רק נזקים לבני אדם. זה איש רע. זה מלא זה איש רע. כן. למשל, הוא ראה ש... הוא ראה שפתאום יש, הוא נכנס, אני יודע, לאיזה מחסן, או, רואה נשק, איזה יופי, נוכל לשדוד עם זה בנקים. כן? זה נקרא שד. מה אתה אומר? זאת אומרת שבעצם, אותם אנשים שמשתמשים בשכל הרע, זה כאילו, נגיד הנאצים, זה הדוגמה מושלמת. זה שדים, נכון. עכשיו, אז מכאן משמע שכל הרמב״ם, השכל משמע גם מוסתר. לפי הרמב״ם בוודאי. ברגע שהאדם נשלט על ידי השכל, הוא בוחר בטוב ולא ברע. כן, זה מפורש ברמב״ם. זה אתה צודק. פה היא אחדות של החוכמה והמוסר. יש לך. וכאשר נרצה... אם אין אחדות בין המוסר לשכל... אם אין אחדות בין המוסר לשכל. זו שאלה מאוד מעניינת, שדן בה הרב קוק בספר אורות הקודש חלק ג'. פעם היה כתוב באורות הקודש חלק ג' עמוד י"ט, יש פרק הנקרא, נא לראות, אתם מצליחים לראות? לא, אז אני אגיע לכם מה כתוב כאן במצלמה, גם אפשר לגלות אחדות המוסר והחוכמה. טוב, זה בדיוק הנושא שלנו. הנה, יש פה אפילו שאלה, שד שווה אדם לא מוסרי או לא חכם? כן? שוב חוזר על אותה שאלה. האם המוסר והחוכמה הולכים בהכרח ביחד או לא? זו שאלה גדולה, כי בפילוסופיה היוונית של ימי הביניים, הסקולסטית, לא הפרידו באופן מוחלט, אבל לא הייתה התלכדות מוחלטת. למשל, בספר הכוזרי, יש שם פילוסוף שמדבר, והפילוסוף הוא פילוסוף סקולסטי, אריסטוטלי, והוא אומר למלך כוזר, מה שאתה צריך לעשות בחיים זה להיות חכם. זה מה שהוא אומר לו. אתה צריך להשיג את האמת, להיות פילוסוף, ככה תהיה דבק בשכל הפועל, שזה מין גן עדן של הפילוסופים. זה מה שאתה צריך לעשות בחיים. והוא מוסיף, ותדבק בדרכי הישרים. הוא אומר, תהיה גם מוסרי. מפתיע, הרי לכאורה זה לא חלק מהתוכנית. הוא אומר, כי הן יהיו לך לעזר בהשגת האמת. למשל, אדם בעל גאווה, אומרים לו, אתה רוצה להיות פילוסוף, אתה צריך ללמוד. אצל מי? אצל פלוני. הוא ילמד אותי? אז הגאווה בעצם מונעת מן האדם להשיג את החוכמה. לעומת זה, אם יש לו ענווה, אז הוא יקשיב. או אם אדם כל הזמן רודף אחרי התאוות שלו, אז ברור שהוא לא יהיה חכם. כי התאווה מונעת ממנו את הריכוז, את התשומת לב, את השלווה שצריך בשביל להשיג את החוכמה. וכן הכעס, וגם המחלות, ועוד הרבה דברים. זאת אומרת שבסופו של דבר יש קשר טכני בין המוסר לבין החוכמה. אבל נגיד שאני אדם לא מוסרי, ואני כועס ובעל תאווה וחסר סבלנות וגאווה, הכל. אבל מה? אני גאון. סופר אינטליגנט.
אז אומנם יהיה לי קשה, אבל אני גם אשיג את החוכמה. כך שאין קשר של חפיפה מוחלטת בין המוסר לבין החוכמה. על זה אומר הרב קוק. הפילוסופיה האסכולית, מה זה הפילוסופיה האסכולית? זו של מלך, זה של הפילוסוף של מלך כוזר. אסכולית. זה בא מהמילה אסכולה. אסכולה זה בית מדרש. בית מדרש, סקול, זה בית ספר באנגלית, נכון? ואיך קוראים לבתי כנסת ביידיש? שול. שול. נכון? שול. שול זה בא מאותה מילה. זה גם, ואז אפשר לומר, בית המדרש הפילוסופי שהיה בימי הביניים, שרצה לחבר בין הדתות, נצרות, יהדות ואיסלאם, לבין הפילוסופיה היוונית, קראו לזה סקולסטיקה. כן? על שם הסקולה, הבית מדרש שלהם. בסדר? וזה הפילוסופיה שבאה לידי ביטוי בכוזר. אומר הרב, הפילוסופיה האסכולית חושבת את המוסר ואת השכל לשני אורגנים מיוחדים מובדלים זה מזה, שהם מחוברים זה עם זה רק חיבור מוכני. כן, רואים את זה גם אצל אריסטו בספר האתיקה, שהוא אומר שהחכם הוא גם יודע לתקן את המידות שלו, כי אם הוא לא יתקן את המידות הוא לא ישיג את החוכמה. המידות הרעות מעכבות את ההשגה הבהירה. אבל עיכוב זה הוא רק עיכוב תנאי. כלומר, זה מה יעשה את זה. משל, כדי שהתה יהיה מתוק, מה צריך לעשות? לא מספיק. לא מספיק לשים סוכר. צריך גם להרבב, נכון? עם הכפית. כך שמד נשאת השאלה, מה עושה את התה למתוק? האם ערבוב הכפית זה העיקר והסוכר זה רק איך היא תמצא? או שהסוכר עיקר והכפית איך היא תמצא. האמת היא שאפשר להכריע שזה הסוכר. למה? כי אם המים מספיק חמים, לא צריך לסובב את הכפית. יוצא לפי זה שהעיקר זה הסוכר. אפשר לומר, החוכמה בתפיסה הזאת היא העיקר, היא הסוכר. מוסר זה סיבוב הכפית. אז זה טוב. אבל יש אפשרות להמתיק את התה גם בלי לסובב את הכפית. גם בלי המוסר. בסדר? זה מה שאומר כאן הרב. לפעמים יוכל המשכיל להתגבר על התוכן הרשעתי שלו. אף על פי שלא יכבשנו, מכל מקום יעלה בשכלו להשיג אמיתות נשגבות. אלא שיעלה לו הדבר בקושי יותר. יהיה יותר קשה, אבל הוא יגיע. ומזה התוכן המפריד את העולמים היסודיים של החיים והמציאות זה מזה, מתהווה אחר כך פרץ גדול בכל תוכני המוסר והשכל, וגם בכל ערכי השקפות העולם יחד. לא כן אומרת התורה. עכשיו, מה התורה אומרת? אומר הרב, אור... ההסבר הזה היה... עד עכשיו זה ההסבר הפילוסופי. לא, כל זה, זה מה שהפילוסופיה האסכולית אומרת. כלומר, צריך להבין, הפילוסופים הם בדרך כלל גם מפתחים תורת מוסר. זה לא נכון להגיד שהפילוסופים מושחתים. פילוסופים הם אנשים ישרים, לפעמים מקצת יצר הרע פה ושם, אבל באופן כללי יש להם נטייה מוסרית. לא כן אומרת התורה. אור ישראל מופיע בגבורה עליונה וישרה, מכרת את האחדות המלאה והמתאימה. השכל והמוסר אינם אורגנים שונים, שרק על ידי אמצעיים צריכים הם להיות מחוברים זה עם זה. נשמה אחת, עצם אחד הוא, ושמרתם ועשיתם, שזה המוסר, כי היא חוכמתכם ובינתכם, זה החוכמה. ואותה האחדות של החוכמה והמוסר מורה, שכל החשכה מוסרית היא בעצמה החשכה שכלית. כלומר, אם יש קלקול מוסרי, אז גם השכל לוקה באופן מיידי. לא תוכל להיות מושלמת בשום התגברות שכלית שבעולם. באותה הפינה שהרשעה מונחת שמה, שם האיוולת שוכנת. ובאותם החיים שפגימה רוחנית שוכנת, אין הזיו האלוהים מתגלה כל העיקר, שכינתה לשריעה באתר פגים. תרגום, אין השכינה שורה במקום פגום. זה מהזוהר. על כן, התשובה מכל חטא הוא תמיד תנאי עיקרי בתכונת חוכמת ישראל. כן, הרבה פעמים תראו בספרי קבלה, דברים כאלה, כתוב, אתה רוצה לעסוק בסתרי תורה, קודם כל תחזור בתשובה. נכון? אז כנראה שבקבלה לעם לא שמו לב לדבר הזה, אבל זה מה שכתוב. טוב.
ורואים שבאומות העולם, החכמים הגדולים של המאות האחרונות, אמרו דברים כמו, יש בי דברים גדולים שפותרים אותי מן המוסר. יש גם דברים כאלה, נכון, נכון. נכון. הם המובילים, בספר שלהם, אינטלקטואלים, שמראים את הדמויות שלהם בענייני מוסר. לא כולם, למשל קאנט דווקא היה מוסרי. ניטשה, יש לו איזה בעיה עם זה, נכון? בסדר. נכון, נכון. אבל צריך להבין משהו. יש גם, אני אומר את זה בזהירות, אבל יש גם בתוך היהדות דברים כאלה. שלא ניתנו מצוות אלא לצרף בהם את הבריות, נכון? אבל מי שכבר צורף. את הבריות, את הדרגות הנמוכות. כן, ומי שכבר צורף, אז הוא כבר לא בקטע הזה. כן, יש דבר כזה. אז זה לא, אבל העניין הוא כזה, זה לא שזה מתיר לו להרשיע. היו אצל הנוצרים הראשונים בכתות שאחר כך נפסלו על ידי הכנסייה, אבל היו כתות כאלה שדיברו על זה שיש אנשים בעלי נפש, בעלי רוח ובעלי נשמה. בעלי נפש ורוח הם מחויבים למעשים טובים. בעלי נשמה הם כבר למעלה מזה, הם יכולים להרשות לעצמם הכל. כן? היו כמה עיוותים כאלה. כן. ביהדות, אנשים שהושפיעו מהכיוונים האלה, כן? שבתאי צבי. כמובן שאותו אחד שאמר את זה, הוא זה שבעל הנשמה. כן, כן, ברור, ברור, ברור. מי שאמר את זה הוא גם בעל הנשמה. כן, אבל זה מעניין מה? כלומר, יש חלק מן ההנהגה, הייתי אומר, המוסרית, לפי הרמב״ם בעצמו, שהיא תולדה של השפלות של האדם. למשל, זה שצריך להתלבש. כן? הרי האדם הראשון, כל זמן שהיה נתון לשלטון השכל, אז הוא הולך בלי בגדים, מה אכפת לו? הרי הוא עוסק במושכלות. ברגע שיש מעורבות של נמיכות בנפש, יש צורך גם לחסות את הערווה. נכון? מה אתה אומר? בעל נשמה שהוא מתנהג בצורה כזאת, אז הוא יורד בדרגה, לא? נכון, נכון. אתה מדבר כמו יהודי טוב. שהיהודי הטוב מבין שברגע שבעל הנשמה מתנהג בצורה שפלה, אז הוא יורד עם הדרגה טוב. בסדר. כן. אבל זה תגיד את זה לראשי הכתות האלה. כן, האם הרמב״ם שמחלק בין מושכלות למפורסמות יסכים לרב קוק באורות הקודש? פה השאלה היפה. האם מה שאמרתי כאן בשם אורות הקודש, זה גם הרמב״ם יגיד. זה אחת התעלומות הגדולות שיש כאן אנחנו לומדים מורי נבוכים. מה? שכאן הוא מאחד. כן, יש להגיד, לומר ככה, שאדם שהוא נשלט על ידי השכל הוא פחות יזיק. השאלה היא באופן מוחלט. זה לא כתוב במפורש, ותמיד השאלה היא איפה הרמב״ם ביחס לדברים האלה. איפה הוא ביחס לפילוסופיה הסקולסטית או ביחס לכוזרי. תמיד אפשר להתלבט. הרמב״ם משאיר כמה דברים עלומים פה. כן, בואו נמשיך. וכאשר, כן. מי שלא מסוגל לו הצורה הזאת. כן. יש מדרגות בהשגת הצורה הזו בעצם. הרמב״ם פה אומר שמי שלא מסוגל לו הוא שם. נכון, נכון. יש פה הרבה מדרגות. יפה. זאת אומרת, יש כמה מדרגות. השאלה מה המינימום של חוכמה שנדרש כדי לצאת מהגדרת שד. כן. זה השאלה. נכון. למשל, יש אנשים שהם לא כל כך חכמים, אבל הם מאמינים לחכמים. כן? למשל, הוא לא יודע לברר כל מה שהרמב״ם בירר במורה נבוכים. אבל הוא כל יום אחרי התפילה אומר, אני מאמין באמונה שלמה ב-13 עיקרים שכתב הרמב״ם. אז האם הידיעה הזאת מספקת כדי להוציא אותו מכלל שד או לא? משתמע מהרמב״ם שכן, זה מוציא אותו מכלל שד. זה בדיוק מה שהוא מסביר כאן במילה ילד. כן? שכל המלמד בין חברו תורה כאילו ילדו. אז יש מדרגות מדרגות. אפשר לומר כמין אשכולות של אנשים בעולם, יש נפש מרכזית מאוד מאוד חכמה, וכל הדבקים בדרגה זאת או אחרת של קרבה אל אותו חכם, הם מצורפים אליו. הוא גואל אותם, אפשר לומר. כן? זה מה שהרמב״ם כותב בהקדמתו למשנה, שכל האנשים הלא חכמים שיש בעולם, הם באים כדי לעזור לחכם. כן? אז זה יוצא לפי זה שיש להם איזה שיגולה. זה מה שאחד הרבנים אמר פעם שהרמב״ם הוא מייסד תורת החסידות. איך? כי הוא לוקח חכם אחד ואומר כל העולם בשבילו. אז הוא הרבה וכל האחרים הם החסידים שלו. כן. יוצא. כן. יוצא כל מי שמקבל כל מה שאומר הרמב״ם הוא כבר לא ייכנס להיות שד למרות שהוא לא מבין כלום. משהו כזה. כלומר, לא, אבל לא, לא, לא. סליחה, זה לא שהוא לא מבין כלום. הרמב״ם סובר, זה אנחנו נראה בחלק שלישי כשנגיע. הרמב״ם סובר שקיום המצוות זה גורם לאדם להשיג קצת חוכמה.
מדוע? למשל, אדם מניח תפילין. אדם מניח תפילין, הוא אומר, למה אני מניח תפילין? זה חלק יציאת מצרים. יציאת מצרים, כן, זה מוכיח, זה הרי היה לזה שיש מי שמשגיח. מי שמשגיח זה כבר דעה נכונה. כלומר, דרך המעשה הטכני, התעורר איזשהו תוכן מינימלי של חוכמה באדם, שמזכה אותו לחיי העולם הבא. כן? ככה, משמע ברמב"ם. אבל אם אדם רק יעשה את הפעולה הטכנית של הנחת הרצועות, ואיננו מבין כלל מה שזה אומר, לפי הרמב"ם זה לא ייתן לו שום דבר. לפי המהר"ל זה כן ייתן לו, כי עצם העובדה שהמעשה הוא מעשה אלוהי, זה כבר מעלה את האדם. וזה יש מחלוקת בין הרמב"ם למהר"ל. אפשר להגיד שלפי הרמב"ם, כל פלורליסט אתאיסט הוא סוג של שד? פלורליסט אתאיסט הוא סוג של שד, לפי הרמב"ם. כן, יש בזה משהו. מסיבה פשוטה, לפי הרמב"ם, טוב, זה דבר שצריך לשים לב, לפי הרמב"ם יש רק אמת אחת. וכל אדם, שני אנשים, לפי דעת הרמב"ם, שוב, שני אנשים שישתמשו בשכלם באותה צורה, יגיעו לאותה מסקנה. זה דבר שהוא קצת רחוק מצורת החשיבה של ימינו, אבל זו דעת הרמב"ם. כן. וכאשר נרצה האדם, הוליד דומה לו, כלומר בדמותו כצלמו. והוא אומרו, ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו. זאת אומרת, אחרי 130 שנה, הוא יכול היה ללמד מישהו חוכמה ולעשות אותו בצלם אלוהים. כלומר, יש פה חידוש עצום שיכול להיות מכן שלפי הרמב״ם, שט אולי לא היה אפילו בנו הביולוגי של אדם. הוא אומר, מה זה ויולד? הוא הוליד אותו, זה מה שלימד אותו חוכמה. זה אפשרות. עד כאן פרק זין. טוב, אז בזה למדנו היום שני פרקים במורה נבוכים, לא רע. שלום.